יש קהילה של נוצרים בארצות הברית, קוראים לזה Hebrew Roots Movement, שהם נוצרים שחיים לפי התורה. מה דעתכם? כל אחד שיחיה, כל אחד שיחיה כמו שהוא רוצה. אם יש בזה תוספת של תורה, זה בכלל טוב. אוקיי. אתה חושב שזה טוב? כאילו... אני חושב שזה טוב להם, טוב להם, אז טוב לנו. יש משהו בארצות הברית, אני מניח, אצל נוצרים, שהם חיים לפי התורה. התורה היהודית, כאילו, לא התורה שלהם, כאילו, התורה היהודית. מה דעתכם על תור אנשים דתיים? יש באמונתו יחיה. זה מפריע לכם שיש קבוצות של נוצרים שחיים, הם עושים ליל הסדר, הם עושים שבת, אני לא יודע מה עוד עושים. לנו זה לא מפריע. אנחנו אומרים, לא מפריעים לנו, אנחנו מפריעים להם. אני לא יודע איך נפריע להם, אבל בסדר. יש קבוצה, קוראים לזה Hebrew Rights Movement, ארגון הזכויות העבריים, זה נוצרים בארצות הברית, שהם חיים לפי התורה. שומרים תרי"ג מצוות, אבל הם מאמינים באותו האיש. רגיל, כן. מה שנוצרי עושה בדרך כלל. לא, אבל הם שומרים מצוות, שומרים מצוות. גם לשמור מה שהם רוצים. כן? לא אכפת לך? זה מפריע לך שהם עושים דברים יהודים, שומרים שבת כמו יהודים, מתפללים כמו יהודים, אני מניח. מניחים תפילין? מה? לא, אבל הם עושים לא. כל תרי"ג מצוות. הם תפילין, שומרים שבת. זה זכותם המלאה לעשות מה שהם רוצים, אבל הם לא יקבלו על זה שכר. מאלוהים, כאילו. לא, הם לא מקבלים על זה שכר. לא, מהשם, זה לא... מהשמיים. כן, הם לא מקבלים שכר מהשמיים. יש כזה דבר, יש 7 מצוות בני נוח. מי שלא יהודי, מהתורה יש לו גם 7 מצוות שהוא מקבל עליו, ויהיה לו על זה שכר, רגיל. כמו כל יהודי, גם גוי יש לו שכר. אוקיי. אבל אם הוא מקיים את כל המצוות... את כל המצוות, זה כמו שאני אעזור מחוץ לבית שלי, במקום לעזור בבית שלי בדברים, לאשתי ולילדים לעזור להם בבית, אני אעזור לאנשים בחוץ. אז זה בסדר שאני עוזר לאנשים בחוץ, אבל קודם כל שאני אעזור בבית שלי לדברים. אז הכי חשוב לעשות דברים אני חושב שהם עושים את זה... זה מצוין מאוד, זה מצוין. מצוין אפילו, כן. זה מצוין, אבל אם הם לא יהודים, אז השכר, הם לא מקבלים על זה שכר. אוקיי. אני חושב שהם עושים את זה כי הם רוצים להביא את המשיח, שהמשיח יבוא. בסדר, כל אחד יש לו את הדעה שלו ואת העניין שלו. בסדר גמור, זה טוב. זה טוב שיהודים אחרים, שהם לא נמצאים, שהם לא שומעים תורה ומצוות, שילמדו מהם, שהם לא חייבים והם עושים. יש Hebrew Roots Movement, שזה נוצרים בארצות הברית בעיקר, אני חושב, שהם חיים לפי התורה. אוקיי. א', שמעת על זה? לא, פעם. וב', מה את חושבת? מגניב. כל אחד שיחיה איך שהוא רוצה. אוקיי, את חיה לפי התורה? לפעמים כן ולפעמים לא. יש. טוב, בסדר? וזה מפריע לך שאנשים מתרבות אחרת לוקחים משהו שזה יהודי? לא. כל אחד שיחיה איך שבא לו. כל אחד כל אחד שיחיה איך שבא לו, אין לי בעיה. Okay. I'll explain. There's a group called the Hebrew Roots Movement in America. I think it's only in America. Are there Christians who live according to the Torah? Have you ever heard of them? I heard, but... Oh, you've heard? Okay. So, you're not Jewish, you're Christian, and you've been here for like many 25 years. You've been here forever, so you know. What do you think of Christians who live according to the Jewish Torah? What's your view on that? There is no wrong Yeah, whatever right you answer. think, it's okay. Just whatever you think. It's a difficult question. Too difficult? Difficult? Okay. יש קבוצה שקוראים להם Hebrew Roots Movement, השורשים העבריים. זה נוצרים בארצות הברית שהם חיים לפי התורה. הם עושים ליל הסדר, הם עושים שבת, כמו יהודים, אבל הם לא יהודים. אוקיי. א', שמעת על זה? כן. שמעת? כן. איפה שמעת? לא יודעת, לא זוכרת. באו אליי, זה לא עדי יהובה, נכון? לא, Jehovah's Witnesses לא. לא. פעם באה אליי מישהי הביתה. כן? לא, אני לא יודעת, על מה? עוד פעם תשאל את השאלה? אז מה דעתך על נוצרים שחיים כמו יהודים? אין לי שום בעיה עם זה. שמעתם על,
ארגון קוראים לזה ה-Hebrew Roots Movement, שורשים עבריים, שזה נוצרים שהם חיים לפי התורה, עושים שבת, ליל הסדר, מה דעתך? הם לא פה, זה בארצות הברית. לא, ברור. אני חושב שכל בן אדם שמה שהוא מאמין, יש לו את החופש דת וחופש הפולחן, והוא יכול לעשות עם זה מה שהוא רוצה. אוקיי. זה בסדר זה גמור. מחמאה ליהודים שהם עושים לעשות... יהודים זה לא צריך לעניין אותם, כן? זה... אם ככה אני חושב, אם בן אדם מאמין במשהו, שילך עם זה. אני חושב, אני לא בטוח בזה, אני חושב שהם עושים את זה כי זה יביא את המשיח. יכול להיות. אני פחות בקיא בנושאים האלה, אבל יכול להיות. כן, יכול להיות שזה... אם הם חושבים שזה מה שהביא את המשיח וזה עושה להם טוב, אז זה בסדר לעשות, כן? יש ארגון בארצות הברית של נוצרים שהם חיים לפי התורה. כן. עושים הכל לפי התורה. איזה תורה של... איזה תורה של היהודים, כן. לא, של היהודים. זה היה בטלוויזיה התורה. פעם, ראיתי את זה בטלוויזיה. כן, ראית משהו? אוקיי, מה אתה חושב? מה דעתך? שימשיכו, אוקיי, למה? שימשיכו. אם מאמינים באלוהים, שימשיכו באלוהים. אבל הם הולכים לפי התורה של היהודים. אז שיהיו, אז מה, זה בסדר גמור, הם עושים טוב. אם זה טוב להם. אם טוב להם, שימשיכו. כל אחד עושה את הדת שלו. כל אחד ירצה. כל אחד יעשה איך הוא חי. כן. אם אני רוצה להתגייר לערבי, אני אתגייר לערבי גם. אז מה זה? אם אתה מה? אם אני רוצה להתגייר לערבי, אני אתגייר גם לערבי, חופשי. כל אחד עושה מה שהוא רוצה. קצר. מה רצית להגיד? שאלת שיש נוצרים שהם בעצם מקיימים את כל התרי"ג מצוות חוץ ממצוות האמונה, שהם מאמינים בישו. כן. מבחינת הדת אסור, לגוי אסור, יש איסור לקיים את כל המצוות של התורה. יש מצוות מסוימות שאסור לו לקיים. כמו מה? תן דבר. למשל שבת. אוקיי, אסור לו. אסור לגוי לקיים מצוות שבת, כן. למה? יש בזה אריכות בגמרא, אבל כתוב גוי של שבת, יש על זה איזשהו עונש מסוים. בזמן שבני ישראל תקפים ויד תקפה והכל הולך לפי התורה, אז לגוי הוא חייב לעשות מלאכה. יש סיפורים באנשים שהם מתגיירים, לומדים את כל הלכות הגרות וכבר התגיירו, אבל עדיין לא השלימו איזה פרט מסוים שעדיין הם לא נקראים שהם יהודים. אז בשבת, אפילו שהם שומרים את כל השבת כי לעיני הכל הם יהודים, אבל הם מקפידים לעשות איזושהי מלאכה כדי שלא ייראה שהוא גוי של שבת. אז זה מבחינת התורה. זה יפה מאוד שהם שומרים את 7 מצוות בני נוח, שזה גזל ודיינים ושאר מצוות התורה. אבל מבחינת התורה, המצווה הראשונה ב7 מצוות בני נוח זה אמונה. אמונה זה חייבים להאמין בקדוש ברוך הוא. אם הם מאמינים בקדוש ברוך הוא, אני לא מכיר את הכת הזו, אבל אם הם מאמינים בקדוש ברוך הוא, והם עושים את 7 מצוות בני נוח, זה מצוין. אבל... נגיד השבת שלהם זה יום ראשון, אבל הם קוראים לזה שבת. טוב, זה לא עניין של מה שהם קוראים לזה. שבת זה היום השביעי. זה לא עניין שתתפוס את יום שלישי ותקרא לו שבת. אז זה שום דבר. אז כזו שבת מותר להם לשמור, אין בעיה. אבל בעיקרון זה יפה מאוד ומבורך שהם שומרים את 7 מצוות בני נוח, זה דבר טוב. אבל שאר המצוות אין לנו שום עניין שהם ישמרו אותם. ואם הם כן עושים, בכל זאת, הם רוצים לעשות. הם רוצים להיות... זה מתחלק לשניים, יש מצוות שבן אדם לחברו ויש מצוות שבן אדם למקום. מצוות שבן אדם לחברו, אם הם רוצים לעשות ולקיים, תבוא עליהם ברכה, אין בזה שום בעיה. מצוות שבן אדם למקום, אין בזה שום עניין. אין להם שום עניין להניח תפילין, למשל. כן, זהו, רציתי דוגמה, זהו. כן, אין להם שום עניין להניח תפילין. ואם הם כן, אם מישהו לא יהודי מניח תפילין, מה קורה? מה קורה? אני לא יודע, אבל זה לא פועל שום דבר. אכפת לך? זה היה מפריע לך? זה השאלה. אם זה מפריע לי שהוא יעשה את זה? אולי זה קצת מפריע שתופסים את המצוות שלנו וזה כביכול מוריד קצת מהקדושה שלהם, שכאלה שלא מחויבים בהם גם כן מקיימים אותם. Guys, if you want to see more videos like these, please donate. I accept baked goods, free trips to Bora Bora, anything.